שאסף יולל לומר כמה מילים אחרונות לחלק הזה. תודה לכל המתנדבים המספרים. יש לי נון בית קטן, אמרתי שאני דעתי קצת פזורה עליי, אני יותר דומה לרשבג עכשיו, עם כאבי רב ומכתי אנושה. אז רציתי לספר לכם על אליעזר מטרופוליטנסקי. אותו מורה... מורה עברי שפרסם כל מיני ספרי לימוד וכולי בוורשה בשנות ה-10, ה-20 וה-30 של המאה ה-20. שאנחנו מפרסמים עכשיו, היום, העלינו שלושה כרכים של אגדות יוון, מיתולוגיה יוונית מעובדת על ידי מטרופוליטנסקי ממקורות שונים. למה רציתי לספר לכם עליו? מפני שלפני 4 שנים, כאן בחדר הזה, בערב מתנדבים דומה, צחה עמדה וסיפרה איך שנתקלנו בחומר של אותו אליעזר מטרופוליטנסקי, ואנחנו לא יודעים אם אנחנו יכולים להעלות אותו באתר עם לב, מפני שאנחנו לא יודעים מתי הוא נפטר. אנחנו אפילו לא יודעים מתי הוא נולד. עכשיו, נראה שהוא נפטר אי שם בשנות ה-40, נראה שככל הנראה, כנראה, יצירותיו נחלת הכלל, אבל אף אחד לא מסוגל לומר מתי האיש הזה חי. חיפשנו בכל המקורות. עכשיו, בזמנו, צחה העלתה את האפשרות שאולי נרהיב עוז ונעלה את היצירות שלו, מה יכול להיות? מי יכעס? מי יצעק? ואני אמרתי, לא, אנחנו צריכים לכבד את החוק, כי שונו, חלק מהלגיטימיות שלנו היא בזה שאנחנו מקפידים מאוד, ולא מעלים דברים דקה לפני שמותר. אבל מה? בהחלט נחפש, נבדוק, נברר, ננסה לגלות מתי מת אותו מטרופוליטנסקי. זה היה לפני 4 שנים. היום נכנעתי. היום העלינו את מטרופוליטנסקי אחרי שכל חיפושינו בלקסיקונים, במאגרים, בקריית ספר, בקרסל, מי שזה אומר לו משהו, הפעלתי מומחים, שאלתי את יוסי גלרון גולדשלגר, למי שמכיר, גדול ומומחה בביוביבליוגרפיה, אף אחד לא יודע להגיד מתי האיש הזה נולד או מת. אולי. זה לא נשמע כמו שמת. מצד שני, היה יוצר בשם ברשצקי, שמתברר שברשצקי זה שם עת. שמו בעצם דושביצקי. עכשיו, אם קוראים לך דושביצקי ואתה רוצה לשנות את השם, אני מבין, אבל לברשצקי? בכל אופן, אז רציתי לשתף אתכם באנקדוטה המעניינת הזאת. היה איש ואיננו עוד, כתב ספרי לימוד, חינך, ובשום מקום במקורות, בביבליוגרפיה של הספרות העברית, כפי שאנחנו רואים אותה היום, עוד לא הצלחנו לאתר מתי הוא נפטר. החלטנו להקים לו יד ושם בדמות האגף שלו באתר ולהעלות את הספרים שהוא כתב, אבל אני רוצה לסיים בנבואה קטנה. יום יבוא ונגלה מתי הוא נולד ומתי הוא מת. איך נגלה? בזכות דיגיטציה של חומרים. עם הזמן, אני לא יודע איפה ומתי, אני לא יודע אם אנחנו נעשה את זה, או ארכיון העיתונות היהודית, או אחד מהמיזמים האחרים, באיזשהו שלב מישהו יקליד, בלי לשים לב, את המקור שיספק לנו את הפרט הזה. ויום אחד, אם אנחנו פשוט נחפש בבואי בן יהודה או בגוגל, כל שנה, אחת לשנה, נחפש אליעזר מטרופוליטנסקי, יום אחד, אני לא יודע אם זה יום 2 או עוד 20 שנה, יצוץ המקור שיפתור את התעלומה הזו. זו הנבואה שלי. תודה.